נעשה. אז זה המנגנון. המטרה בעצם הראשונית הייתה, בואו ננסה למצוא משהו יותר יעיל מהמסטינון. עובד יומיים, יש לנו הוכחות שזה יכול לעבוד יומיים, אולי פחות תופעות לוואי, בינתיים אנחנו מתביישים שלנו, אנחנו מסתכלים אחד על השני, ואנחנו אומרים, את תופעות לוואי שואלים אותנו, אנחנו מתביישים, אנחנו אומרים בשקט אין. ולמסטינון יש? למסטינון יש תופעת לוואי, אנחנו גם את הרבה מסטינון, אז יש קרקורים בבטן, ויש ערוק, ויש הפרשה, והוא לא נספק טוב מהקיבה, ואת יכולה לקחת שני כדורים של מסטינון בבוקר, והוא עושה יופי, לקחת את אותה המנה בשעה 10, לא עושה שום דבר, כי יש לו ספיגה מאוד בעיה. אני אשמח דוקטור, מה אם מייסטניה בריא לבדמים? אני אומר, כרגע, המייסטניה בריא... עוד פעם. המנגנון הזה שייך לכל המייסטניות. מסיבות של אחידות לצורך הצגה לרשויות, הוחלט שבינתיים תנסה התרופה רק אצל חולים עם מייסטניה, שהיה להם נוגדנים פעם אחת. זה ישתנה, אבל צריך להשיג איזה משהו אחיד. זה כמו שאת בודקת איזה משהו לגידול תפוחים, שהוא גם תפוחים אדומים, גם תפוחים ירוקים וגם תפוחים צהובים. והסתבר שיש לך חומר מצוין שעובד רק על תפוחים אדומים. אם תנסי את זה בכל התפוחים, הממוצע יהיה לא טוב. אם תנסי את זה רק בתפוח האדום, תצליחי יותר טוב. זה נראה מתסכל לאנשים שרוצים לראות, אבל זו הדרך שלצערנו מתקדם בה. אז בעצם זו הייתה מטרת הרעיון הראשון. יש סיבות להאמין, וזה נרמז לכם, שמה שקורה במיאסטניה, בעזרת הטיפול הזה, זה שאם אתה מדכא את המכונה הזאת, המכונה הזאת, כנראה גם מקלקל. הנורמלית שקיימת אצל כל אדם בריא, בכמויות גדולות, היא גם מקלקלת. וכנראה, וזה הרעיון, שיכול להיות שהדיכוי של ייצורה אצל אנשים שיש להם מחלות הקשורות לפגמים במבנה, בפעילות השריר או בחיבור בין העצב לשריר, כנראה שיהיה לזה גם השפעה על התהליך הבסיסי. זה לא ידכא את הקולטנים, אלא זה ימנע נזקים אישיים. זה מה שנמצא בחיות. כמו שאמרנו, כל פעם אתם קוראים בעיתונים שריפו עכברים מכל הסרטנים שבעולם, לא כל מה שעובד אצל העכברים, טוב אצל בני אדם, לפעמים אני מתבדח שאתה רוצה להיות רופא של עכברים, ושם הכל מצליח. אבל יש לפחות איזושהי הבטחה מעבר להחלפה הזאת, והמדע לצערנו הרב, מתקדם בצעדים מדודים. רק הערה, בשביל שתבינו מדוע המדע מתקדם בצעדים כאלה, אתם אומרים, יאללה, נו, תנסו בשלושה בני אדם ובואו ניתן. בשנות ה-60 בעולם קרה אסון גדול מאוד עם תרופה שנקרא טלידומיד, שהייתה תרופה להרגעה לנשים, ונתנו, בכלל, הרגעה כללית, וקצת לשנה, ונתנו אותה לנשים בהיריון. והיא גרמה לכך שנולדו ילדים עם מומי גפיים איומים ונוראים, חסר של גפיים. הסתבר בדיעבד שהיו תצפיות כאלה בחיות, ושהתרופה הזאת היה בה נזק, והעולם כולו התעורר ועבר בצדק. ממצב שבו נתנו לרופאים לנסות כל דבר על בני אדם כי צריך למהר, למצב שבו בוא נשגיח על הרופאים, עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר נדרוש מהם שלא נחזור על אסון הטלידומיד ועוד פעם. והדברים הם לא פשוטים, אתה אף פעם לא יודע מול מה אתה עומד. אז לכן הדרישות הכל כך קפיטניות האלה שנראות לכם לפעמים, אני שומעים את זה גם במחלות אחרות, אומרים, נו, מה אתם משחקים? זוזו הלאה, אי אפשר. אי אפשר ליצור תרופה פשוט. אז הגענו לדבר הזה. התרופה הזאת היא תרופה כחול לבן, תוצרת הארץ, אין הרבה כאלה, מרעיונות שהחלו בארץ, נובטים בארץ, ואנחנו מנסים לייצר אותה, ולכן אנחנו גם פונים אליכם, כי אנחנו משמרים כרגע את הניסוי מהארץ לפני שהוא ייצא אל העולם, לא יכניס אותו לשימוש בארצות הברית בכמויות גדולות, לפני שנגמור את אותו הפרק כדי שניתן להציג אותו ולהגיד, הניסוי הראשון, כפי ששמעתם, ופה בפורום הזה הצגתי אותו, את תוצאותיו הראשוניות, זמן קצר אחרי שהם פורסמו, אולי לא פורסמו, אלא הוצגו, הצגתי אותו כאן, אני לא יודע כמה מכם היו נוכחים, וזה היה ניסוי שבו נתנו לאנשים, והם ידעו שהם לוקחים את התרופה. זה לא מספיק, צריך לקחת
לעשות את הניסוי בליינד, שהחבר'ה לא יודעים מה לא. וכמה? יש מספר מינונים שגזרנו אותם מהחיות, אנחנו לא יודעים בדיוק איזה מינון מספיק. ויש בינתיים שלושה מינונים. לכן הניסוי הנוכחי שהחל לרוץ, שאנחנו מבקשים ממי שמתאים להצטרף אליו, הוא ניסוי שבא לבדוק האם, האם זה עוזר ואיזו המינון בניגוד לניסוי הראשון שהיה ניסוי כולו באשפוז מחמת הבטיחות והאחריות, ואני מוכרח לומר לכם שאני פחדתי בהתחלה. דבר חדש, לא נדעו אותו אף פעם לבני אדם. אלה היו הראשונים. אני די פחדתי באנשים הראשונים, עברת את השלב. אבל זה מה שהיה. הניסוי הוא כזה, מטרת הניסוי לבדוק שלושה מינונים, כאשר כל מינון נלקח שבוע, הפסקה חזרה למסקינון, שבוע מינון הבא, הפסקה, ושבוע מינון השלישי. אנחנו לא יודעים מהו המינון. גם איריס שמביאה לנו את הכדורים לא יודעת מה המינון, יש קוד, והקוד הזה נפתח בסופו של הניסוי בלבד. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאנחנו נותנים את החומר שלוש פעמים, ובאמצע אנחנו נותנים מסוים, אבל לא יודע אם בשבוע הראשון נותן את המינון הנמוך, המינון הגבוה, המינון. מה זה, הפסקה זה כלום? לא, מסטינון. הפסקה זה חזרה למסטינון. תכף אני אסביר באופן יותר מדי. אז זה העיקרון של הניסוי. מזה אנחנו נלמד שני דברים. א', מהו המינון הטוב, המתאים. שתיים, יהיה לנו השוואה בדיעבד, כל פעם בין פרק של מסטינון לפרק של תרופה, כדי להשוות עוד פעם את היעילות שלה, וכמובן שזה מהווה חשיפה של אנשים לתקופה יותר ממושכת. לאחר הניסוי הראשון, מה שאתם לא יודעים שאותו, קיבלו האנשים את התרופה ארבעה ימים, לחלקם שעזר להם, התרופה עזרה להם לפי התוצאות שראינו, נתנו את זה במשך ארבע שבועות. זה היה מטרת המתן הזה, הייתה לבדוק אם יש תופעות לוואי בלקיחה של ארבע שבועות, והתשובה הייתה לא. לא היו תופעות לוואי. הדבר היחידי שאנשים הרגישו כי הם מפסיקים את המסטינון, זה הם הרגישו איזושהי תופעה של יורש יחסי בפה. אנחנו מניחים שהסיבה היא משום שהמסטינון מעורר את צור הרוק, כשאתה מפסיק לקחת אותו ולוקח משהו אחר, אז פתאום יש לך קצת פחות ממה שאתה רגיל תמיד, זו הייתה תחושה יחסית של יורש. אבל לא היו תופעות. זאת אומרת, יש כבר אנשים שלקחו את התרופה הזו ארבע שבועות רצות. אז לכן זה עוד, מה בעצם אנחנו רוצים? הדרישות במרכאות... איזה מינון לקרוא את זה? במינון הבינוני. בשלושה מינונים הם משמעים. 60 מיליגרם של מסטינון? האמת היא שאין דבר כזה מקביל. אי אפשר להשוות, כי פה העיכוב הוא עיכוב כימי, כמו שהסבר לכם, זאת אומרת, החומר, החלבון הזה, המכונה הזאת קיימת, אבל אני תוקע לה משהו בגלגלים, והתרופה שנקראת היום מונרסן, בשמה של מונה, סורק, כך קוראים לתרופה מונרסן, היא לא תוקעת בכלב הגלגלים. אין בכלל ייצור של מכונים. אז אי אפשר להשוות, אבל יש לנו שלושה מינונים שנגזרו מהחיות שאנחנו יודעים שהם מבטאים. המכונה הזו זה שם פרק. מה בעצם אנחנו רוצים אותם אנשים שמשתתפים בניסוי? אנחנו רוצים להשוות את המסטינון לתרופה החדשה. כאשר הם באים יום אחד לבית חולים, ותכף נגיד מי הבאים, יום אחד לבית חולים, כי יש לנו אחריות לאלה שלוקחים את זה בפעם הראשונה, הם מפסיקים את המסטינון ליום אחד תחת עינינו, רק לראות שאנחנו לא עושים את זה, ואם הכל בסדר, שבוע תרופה, בליינד אנחנו יודעים כמה, חזרה למסטינון שלהם, שבוע תרופה אחרת, כל אלה נעשים בבית, מקבלים את התרופה, עם איזה קלקר כזה שומר קור הביתה, באים לבקר אותנו אחרי אותם 24 שעות ראשונות, באים לבקר אותנו פעם בשבוע, במשך שעתיים בירושלים, הנסיעה על חשבון הברונים שיושבים. כלומר, זאת הכוונה. הכוונה היא באמת, אנחנו מרגישים מספיק בטוחים כדי שהדבר הזה ייעשה, לא צריך להיות מאושפזים חמישה שבועות, וכמובן, אנחנו מרגישים מספיק בטוחים מהניסויים הקודמים שאפשר לעשות את זה בו. ומה מתנגש עם תרופות אחרות? עכשיו, בוא נאמר כדי שהדברים יהיו ברורים.
האנשים שמתאימים